בשקט בשקט. התשובה הציונית לוונדליזם של הטבעת הצוללת הקודמת. התשובה הזאת קורמת עור וגידים. עבודה שוב של צוות רמת יוחנן המדהים בראשותו של יוסי זמיר. פה אנחנו נמצאים ליד צומת יגור, ליד הכביש. בקרוב מאוד, שוב אלפי מכוניות ביום יצפו בפלא הזה של הצוללת החדשה, מחודשת, פעם היא מתכת, יותר קשה לפרק אותה, מאוד יותר קשה לגלגל אותה למאגר הנפלא הזה שבו. אז שיהיה לכולנו בהצלחה. עבודת הסימון, הפיינטיונינג, קצת קריאות, קצת דחיפות, בסוף זה יעבוד כמו שצריך. אפשר לסמוך על רמת יוחנן שיודעים לתכנן, ולא פחות טוב, יודעים לבצע.